אורי אביב, מחיאות כפיים למאור אדרי. מי זה? טוב, אז ראינו שיש הרבה לייקים והרבה סאבים בערוצים של ממתקים, שטועמים ממתקים בלי לדעת מה הם. אז גם אני ואורי עכשיו הולכים לעשות את זה. אני יותר. תעצום עיניים ותבחר. רגע, תראה להם שאני הולך לבחור. יש פה משטרה. חבר'ה, המשטרה הזאת היא לא קשורה. מה אתה רוצה ממני עכשיו? יאללה, תרים. הוא לא הכניס לזגית. הופה. יאללה. יצא לנו את זה. שאני קניתי. קוראים לזה גרדנה, שהאיש... לא נגיד שמות, בוא הורד. אז בואו נראה את זה. אבא שלו עם קבוקי. וואי, זה נראה מה זה בכלל? כאילו זה נראה טעים. זה נראה לי כמו קקי שהוא צב במילה. לא, רגע. מה זה? אתה מקבל את זה. את הכל אתה מקבל? לחי. אל תדאג, בזה לא נגע. למה? איזה טעים. זה נמי? הפורם הזה? איפה זה? הפורם הזה? גרדנה, תקנו את זה מעולם הממתקים במרכז אלון. במרכז אלון זאת הכיפה. תקנו את זה, קוראים לזה גרדנה. ממש ממש טעים. נכון? שווה לכם. הייתי קונה עוד איזה 80 כאלה. אז נגמר לי את כסף. אתה עני אחי. טוב, יאללה. אז מה הממתק הבא? אתה בוחר. אין להם עצובות, יצבע. אני? לא, אני בוחר. אתה מחזיק. לא הגזמת. אתה משהו אקראי, אתה לא מרגיש... לא, אל תחזיק. עוד משהו שאני קניתי. אתה מכיר את זה בכלל? מילקה. קוראים לזה מילקה. אני מכיר את מילקה, אני מכיר, אבל אני לא מכיר את זה נראה טעים, זה נראה מאוד טעים. יש כאלה קטנים, אני לא מכיר את זה, את זה ספציפית. יש כאלה גם גדולים. נראה לי לא שומעים תראו, אותם. זה נראה טעים רצח, בטח ששומעים. הוא חזק. טוב, קח בתאבון. למה אתה נוצא פה? בתאבון. לחי! לא, זה נפח. ביי. ביי. הוא נתקע בעמוד. קח. זה טעים. זה הדבר הכי טעים בעולם. ימי. תראו, זה מילקה. זה ממגה בעיר. במרכז אלון. זה הדבר הכי טעים שאכלתי בחיים. בינתיים. זה מה שאבי קנה. אני קניתי את זה. זה שוקולד פרה. קוראים לזה שוקולד פרה בסוכריות קופצות. תוודאו שרשום פה סוכריות קופצות. אני יודע שרואים את זה פה הפוך, אבל לא משנה. תראו את זה למראה, היא תקרא את זה. לא באמת. לא, איך אני אמזיך כתב מראה. קוראים לזה סוכריות קופצות. אני יודע, סוכריות קופצות. זה עולה קבוק אחד. זה עולה 6 שקל, ממש שווה. זה ממגה בעיר גם. מאיפה אתה יודע אם זה ממש שווה? כי זה שווה. סתם. מעניין אם זה טעים. שתדעו, אנחנו לא טעמנו שום דבר פה ממה שטעמנו עוד. זה, אני אכלתי שוקולד פרה. לא אכלתי שוקולד פרה. לא, ברור שזה שוקולד פרה, אבל זה עם סוכריות קופצות. וואי, זה נשמע מה זה טעים. כזה סוכריות קופצות! וואו, תסתכל איזה אוטו. תסתכל, אתה ג'יפ. איזה סמל, טוב, מה, אנחנו באמצע סרטון, אתה מסתכל על זה? על בנה. לחי. רגע. אוי. טוב.
המילקה יותר קל. זה גם ממש טעים. המילקה... אז שפעות קפצות ב-40. באמת זה דבר ממש טעים. טוב, אז זה משאיר אותנו עם הדבר האחרון, שזה לפני חשבתי, זה חתיכה מהשוקולד. שזה המסטיק הזה. קוראים לו מנטוס 3D. תזכרו, מנטוס 3D. מעולם הממתקים. עדיין יש לי כפתור כזה בפה. מעולם הממתקים. תראו, זה נראה ככה. כזה חצי תפוח ירוק נראה לי, חצי תפוז. לפי מה שאני יודע זה שילוב של כן, זה שילוב של טעמים. אני אכלתי הרבה מנטוס. זה 14 יחידות, זה הרבה. בטעם לימון, אשכולית ותפוז. נשמע טעים. זה תהיה... טוב. זה קורה של יאללה. זה פאקינג חיים. פאקינג לא מצליחים לפתוח. מילה. תבין! ככה. חכה. נראה ככה. נראה לי טעים. זה נראה לי גם טעים. עדיין לא יצא לנו משהו מגעיל, אה? יו, תראו איזה מגניב. וואפה. ספריית מסטיקים, כל אחד בדם אחר. טוב, אז כך אחד. כן, זה דפוק. וואי, זה דפוק. כן, זה מגניב. זה שלך? כן, אני בחר. סבבי בובה. לא, אני אבא שלך רק גל. אל תגיד לי. מה, אתה מתקשר למישהו? שומעים טוט. קטעים. אוקיי, זה בעצם נראה ככה, כמו נקניקיה כזאת. מרובד. על החיים ועל המוות. לא עשינו לחיים. לא משנה. אז זה לא הכי טעים. לא הכי טעים. מה אתה אוכל כזה? עכשיו, טוב, אז בואו נבחר מה ראשון ומה שני ומה שלישי ורביעי. מילקה מקום ראשון. לפי דעתי מילקה. טוב, אתה אומר? ראשון. אוקיי, אז מקום ראשון זה... מסכים. מקום ראשון זה מילקה. הדבר הזה, תזכרו, זה מגה בעיר, במרכז אלון. קבוקים. טוב, אז זה מקום ראשון. משטרה. מה מקום שני? מקום שני לפי דעתי זה ספר. לא. כן? כן, זה ממש טעים. טוב, אז מקום שני זה הגרדנה, שזה העולם המתקים. זה ממש טעים. חייבים לטעון את זה. אולי להיות לך מילקה. אולי זה מקום ראשון. אתה לא. אני מנסה, אתה יכול? אני מנסה לקק את זה. בקיצור, אז מקום אחרון זה המסטיק ו... מקום שלישי זה הדבר ממש טעים. כל הקופצות מגה בעיר במרכז אלון. ומקום אחרון זה היה המסטיק, שאם הוא היה שוקולד הוא היה מקום ראשון. לא. סתם, מקום שני, שלישי ככה. לא רביעי. וטוב. רגע, ומי שרוצה $200 תתקשר למשטרה תבקש. אז הכנסת... טוב, אז... גשם, רגע, אחרי... אני חייב לעשות אינטרו. יאללה. טוב, אז... קבוקים זה טעים. אם תיתנו לנו יותר מ10 לייקים או 10 סאבים, אז ניתן לכם... נעשה גיבווי. לא, נעשה עוד סרטון של זה עם 8 ממתקים, ונגיד לכם איפה לקנות, אם זה טעים או לא, כדאי לכם, נמליץ לכם בקיצור על ממתקים. ובעיקר נקנה מגעילים, שזה יותר מעניין. ככה, זה 4 מגעילים, 4 טעימים, ונגיד
מה הכי שווה, וככה תוכלו לקנות. אז זה הסרטון שלנו חברים, לילה טוב.